pleasure to see such a great audience here at the first international conference of the Homeland Security held in Israel. I'm strongly convinced, as Minister of Public Security of Panama, that crime prevention is the best way in which countries can successfully achieve maintenance safe cities and airport security, which constitute the subject that bring us to Israel on this occasion. I have the honor of opening the first event of Homeland Security Convention. As a small country, Israel's existence depends on its vigilance and ability to provide an effective, measured response to evolving domestic and foreign threats. Homeland security is and will remain a major challenge for the world in years to come, probably in decades to come. של הכנס הבינלאומי הראשון לביטחון מולדת בישראל, כנס שיזם וארגן מכון הייצוא בשיתוף משרד התמ"ת, משרד החוץ, רשות שדות התעופה והמשרד לביטחון פנים. האיום הגלובלי על הערים, על המרחבים העירוניים, על שדות התעופה, מביא אותנו לכדי מסקנה מאוד מאוד ברורה, ששיתוף פעולה בינלאומי הוא הדרך הנכונה ביותר על מנת למנוע מהמחבלים, מהתוקפים, ממפירי הסדר, את כוונות הזדון שלהם. אני חושב שהיוזמה של מכון הייצוא לעשות את הכינוס הזה, את התערוכה שמלווה אותו, היא בהחלט ציון דרך. ציון דרך מכיוון שבמדינת ישראל הפכה להיות בית ספר מוביל, מורה דרך, בכל נושא מלחמה, הבטחה, מניעה וסיכול טרור. והעובדה שמאות משתתפים, עשרות משלחות, למעלה מ10 שרים, החליטו להגיע לכאן, מידע על כך. אנחנו רואים פה היום בעצם את הנבחרת של התעשיות הביטחוניות בתחום ביטחון הפנים, שיציגו פה את מיטב הטכנולוגיה והפתרונות של התעשייה שלנו, שנחשבת לאחת המובילות בעולם. הצלחה הכי גדולה תירשם שכמה שיותר כחלק מהאירוע הזה ייווצרו מפגשים B2B בין חברות ישראליות לחברות זרות שיענו על צרכים ויתנו פתרונות לצרכים של חברות הזרות ולהפך אם יש כאלה ויוכלו ללמוד מהניסיון ומהטכנולוגיה הישראלית. כבוד רב עולה להופיע פה באירוע החשוב הזה בפני פורום כה מכובד של אנשים שעוסקים בהיבטים שונים של ביטחון המולדת במדינותיהם. אני גם מאמין שהתובנות והלקחים הרבים שנצברו בשירות הביטחון הכללי ובמערכת הביטחון הישראלית, הן מהצלחותינו והן מכישלונותינו, יכולים להיות לעזר רב למדינות הנערכות להתמודד עם איום הטרור בעידן הטכנולוגי בו אנו חיים. Additionally, that is the mission I'm trying to support with technology. Another reason I'm really excited to be here today to talk about innovations in technology and new ways of doing business. חסכנו פה לא מעט כסף, כל חול בא לפה. באמת הרימו פה תצוגה יפה מאוד, וזו הזדמנות טובה להגיד מילה טובה. יש לנו איתם גם שיתוף פעולה טוב שימשך. אורחה טובה מאוד, יש כאן הרבה מאוד נציגים ממדינות רבות בעולם, וזה בהחלט משרת לנו את האינטרסים.